איציק. בואנה, טוב זה. תמשיך, תמשיך. לא, למה אתה עושה? רגע, סטייק. אחי, הסטייק. הנה, הנה, שעושה לך. בוא לפה, איציק. איציק, עכשיו זה פה. איציק, בוא, שנייה, איציק. איציק, בוא. ליאני. חסות לכן, רגע. תבין לי, איציק, רגע. הם רוצים לעלות ליוטיוב. ליאן. תומר, אני חייב לעשות משהו אחד. תענה את זה לפייסבוק. רגע, לאן הם הולכים? אני אין לי פייסבוק. לא משנה, יש לך פייסבוק. זה מעלים לגייבוק. רגע, עכשיו, הללה! הללה! שנדליר! מהר. יאללה, חזק. חזק! איזה גייבוק. היית נתקע בעץ. הלך! שנדליר! עוד פעם, איציק.